מה נשמע? שלום, השעה 59. כן, נכון, בשעה 5, טוב, אז אני רגע אבדוק איפה היינו. אז נעצור מאיפה שהתחלנו, בוא נזה. נעצור, כן, ברור. האם אתה יודע למה מוצרט העדיף בורקס תפוח אדמה על בורקס גבינה? לא, אבל זו בדיחה, מאיפה אני אמור לדעת את זה? מה? אתה לא יודע את זה. בדיחה, מה אני אמור לעשות? אתה רוצה לשמוע בדיחה? אתה הבדיחה. אוקיי, אתה מרגיש מושפע? אני מרגיש מושפע. בוא נסביר אותך עוד קצת. בוא נראה את הידע המצומצם שלך. אתה מצומצם, עוד על הידע. בטהובן. יש שם משהו בגוסה. הדרגה השנייה היא סוג דומיננטי. כן, הרגע שנייה סוג דומיננטי. ויש לי שאלה יותר אישית. אם אתה מעדיף רגליות בטעם שוקולד או בטעם טוב? מה זאת אומרת? מה אתה אומר? שוקולד או טוב? הרגליות